אמו של המיליונר שורדת את השתיקה ואת נוכחותה האפלה של קלטה. כאשר הבן נוסע, מסכתה של אשתו נופלת, וחושפת אישה אכזרית וחסרת גבולות. הקשישה נכווית במגץ חם ונפצעת על ידי קלטה אכזרית, אך האמת יוצאת לאור, ומה שהבן מגלה כשהוא פותח את הדלת ההיא משנה הכל לנצח. אם הסיפור הזה עניין אתכם, אל תשכחו להירשם לערוץ שלנו ולספר לנו מאיזו עיר אתם צופים בנו. אנחנו ממשיכים. האחוזה התנסעה במלוא הדרה בשכונת היוקרה צהלה, בתל אביב, כמונומנט להצלחה שמיכאל שלה השיג במהלך 2 עשורים של עבודה בלתי נלאית. הקירות הלבנים החזירו את אור שמש אחר הצהריים, והגנים המטופחים בקפידה העניקו למקום אווירה של שלמות שרבים העריצו מרחוק. אבל שלמות, כפי שמיכאל ילמד מאוחר יותר, יכולה להיות רק אשליה שנבנתה בקפידה כדי להסתיר את מה שבאמת קורה כשאף אחד לא מסתכל. גברת חנה שלו צפתה בתנועה בבית מכיסא הגלגלים שלה, שהוצב אסטרטגית ליד החלון בקומה השנייה. בגיל 72, היא נשאה על גופה את צלקות העבר שמעולם לא הרפה ממנה לחלוטין. חלפו כמעט 10 שנים מאז אותו יום גורלי שבו הכל השתנה, כאשר נפילה במדרגות ביתה הישן הותירה אותה עם נזקים קבועים שגזלו את עצמאותה והפכו את חייה לרצף של ימים שבהם כל תנועה הייתה אתגר, כל צעד הישג כואב. היא לא האשימה את בנה. מעולם לא האשימה. מיכאל היה בפגישה חשובה באותו יום, סגר את העסקה שתהפוך את חברת הטכנולוגיה הקטנה שלו לאימפריה. איך יכול היה לחזות שאימו, בניסיון להגיע לקופסה על המדף העליון של הארון, תאבד את שיווי משקלה ותתגלגל מדרגה אחר מדרגה עד לתחתית? איך יכול היה לדמיין שהשניות הללו יגדירו את שארית חייהם? אך מיכאל נשא את האשמה כמסע בלתי נראה שמעולם לא הצליח לפרוק. חנה ראתה זאת בעיניו של בנה בכל פעם שהביט בה, עצב עמוק מעורבב באהבה כה גדולה שלעיתים נראתה חונקת. מאז פטירתו של בעלה, יצחק, לפני 5 שנים, שנלקח על ידי מחלה פתאומית שאיש לא ציפה לה, האם והבן היו הכל זה לזו. הבית, הנוחות, הרופאים הפרטיים, הציוד המתקדם ביותר, הכל היה ניסיון נואש של מיכאל לפצות על אותו יום שבו לא היה נוכח. ואז הגיע ליאת. חנה עדיין זכרה את היום שבו בנה הביא אותה להכיר אותה. זו הייתה שבת אחר הצהריים, לפני 3 שנים, ומיכאל נראה כליל יותר ממה שחנה ראתה אותו מזה שנים. ליאת מזרחי נכנסה לסלון כאילו ריחפה, אישה בת 35 בעלת יופי מרשים, שיער כהה וגלי שנח בשלמות על כתפיה, ועיניים ירוקות שנראו כאילו הן לוכדות את האור באופן מיוחד. היא התלבשה באלגנטיות מאופקת, דיברה בקול רך ומנומס, ומהרגע הראשון הפגינה תשומת לב מיוחדת כלפי חנה שנגעה עמוקות בליבה של הקשישה. באותם חודשים ראשונים, ליאת הייתה כל מה שחנה יכלה לאחל לעצמה בחלה. היא הביאה פרחים, התיישבה לצידה כדי לשוחח על ספרים וסרטים, הציעה לעזור לה בדברים קטנים שעשו את כל ההבדל. מיכאל נראה קורן, וחנה, שדאגה כל כך הרבה זמן לבדידותו של בנה, הרגישה סוף סוף שהוא מצא מישהי מיוחדת. החתונה התקיימה שנה לאחר מכן, טקס אלגנטי במועדון יוקרתי בתל אביב, עם 200 אורחים וכל הפאר שהצלחתו של מיכאל אפשרה. חנה, בכיסא הגלגלים שלה המאותר בפרחים לבנים, בכתה מהתרגשות למראה בנה מאושר כל כך. ליאת הייתה מהממת בשמלת אחרה צרפתית, וכשעברה ליד חנה בדרכה לחופה, החזיקה בידה לרגע ולחשה בקול מלודי ומשכנע שחימם את ליבה של הקשישה בתקווה ובהכרת תודה, והבטיחה לדאוג לו וגם לה. בחודשים הראשונים לאחר החתונה, דבר לא השתנה. ליאת המשיכה להיות קשובה, תמיד מוכנה לעזור, תמיד מחייכת. האחוזה נראתה חיה יותר עם נוכחותה. היא ארגנה מחדש כמה חללים, הביאה צמחים חדשים, שכרה טבחית חדשה שהכינה מנות טעימות. חנה החלה לראות בה את הבת שמעולם לא הייתה לה, אותה נוכחות נשית שהייתה חסרה בחייה מאז שהתעלמנה. אבל אז הגיעו הנסיעות. עסקיו של מיכאל דרשו יותר ויותר את נוכחותו מחוץ למדינה. שבועות בברלין, אחר כך בפריז, אחר כך בסינגפור. הוא נסע לעתים ל15, 20 ימים רצופים. ובהיעדרויותיו של מיכאל החלה חנה להבחין בשינויים הקטנים, עדינים כמו חילופי עונות, אך משמעותיים כמו ההבדל בין חום לקור.
בתחילה היו אלה דברים שיכלו לחלוף מבלי שיבחינו בהם. הערה קצת יותר עוקצנית על כך שחנה הפילה כוס במהלך ארוחת הערב. הערה על כך שהיא מתעכבת יותר מדי בשירותים ומפריעה לשגרת הבית. שום דבר שניתן לכנות רוע מפורש, אבל היה טון שונה בקולה של ליאת כשמיכאל לא היה נוכח, קרירות שחתכה כמו להבחד במקום שהייתה קודם רק רכות. אחר כך הגיעו הגבלות שהוסו כדאגה ואכפתיות. גברת חנה, את יודעת שאסור לך לאכול כל כך הרבה מלח, הרופא אמר. אני אבקש מהטבחית להכין את הארוחות שלך בנפרד, קלות ובריאות יותר, אמרה ליאת בחיוך שלא הגיע לעיניה. והמנות של חנה החלו לקטון, והפכו יותר ויותר תפלות ובלתי מספקות, והותירו אותה רעבה, אך ללא אומץ להתלונן. גברת חנה, את נסערת מאוד לאחרונה. אני חושבת שעדיף שתנוחי יותר בחדר, הרחק מהמולה של הבית. הרעש לא טוב ללחץ הדם שלך, ובהדרגה, חנה נדחקה בעדינות לבלות יותר זמן מבודדת, הרחק מהאזורים המשותפים שבהם אהבה להיות פעם, הרחק מהשיחות, הרחק מהחיים שעדיין פעמו בבית הענק ההוא. גברת חנה, מקל ההליכה הישן הזה עלול לגרום לך למעוד. אני אשמור אותו במקום בטוח עד שנמצא אחד טוב יותר, ופתאום, החפצים שהעניקו לחנה מידה של עצמאות החלו להיעלם, תמיד עם הצדקה שנשמעה סבירה, אך שבפועל הותירה אותה תלויה ופגיעה יותר, כלואה יותר בכיסא ההוא שהפך יותר ויותר לחלוב מאשר לעזר. ורדה, העובדת שטיפלה בחנה מזה 6 שנים, הבחינה בשינויים לפני כל אחד אחר. היא הייתה אישה בת 50, חסונה ובעלת לב רחב, שהגיעה מבאר 7 שנים קודם לכן בחיפוש אחר חיים טובים יותר ל3 ילדיה. היא נקשרה לחנה כאילו הייתה אימה, וחשה צביטה בחזה בכל פעם שראתה את גבירתה שקטה יותר, מסוגרת יותר, מפוחדת יותר, כמו ציפור קטנה החשה בסערה מתקרבת. יום אחד, ורדה עזרה אומץ ושאלה בשקט בזמן שעזרה לחנה להתלבש, כל הטעון בדאגה כנה ובפחד ממה שעלול להתרחש בבית שהיה פעם כושל לב. גברת החנה, את בסדר? את נראית שונה לאחרונה. גם רזה יותר, את לא אוכלת כמו שצריך, חנה הביטה בורדה בעיניים היפות ורק הנידה בראשה, לא מצליחה למצוא את המילים לבטא את מה שהרגישה, את המועקה בחזה שגברה מיום ליום. אני בסדר, ורדה. רק קצת עייפה. הגיל מגיע לכולם, לא, אך ורדה ידעה שזו לא רק עייפות. היה משהו נוסף, משהו שלא יכלה לתת לא שמח הרגישה באוויר הכבד של הבית בכל פעם שאדון מיכאל נסע, מתח בלתי נראה שגרם לסערות עורפה לסמור. באחר צהריים של יום חמישי, כשמיכאל היה בהונג קונג מזה שבועיים וסגר חוזה חשוב עם משקיעים אמריקאים, ורדה נקראה למשרדה של ליאת. קלתה של חנה ישבה מאחורי שולחן המאגוני המיובא, מקלידה משהו במחשב בהבעה מרוכזת וקרה. כשנכנסה ורדה, ליאת הרימה את עיניה לאט, כאילו מעריכה כל סנטימטר של העובדת, שוקלת את ערכה ואת תועלתה. ורדה, אנחנו צריכות לדבר על נושא הדין, אמרה ליאת בחיוך נטול חום, רק חישוב. שבי, בבקשה. זה לא ייקח הרבה זמן. ורדה התיישבה באי-נוחות על הכיסא מול השולחן, ידיה מזהות בזה הקרה בזמן שהמתינה למה שיבוא. ליאת המשיכה, כל הרחך טעון באיום מרומז. יש לי כמה דאגות לגבי המסמכים שלך. עברתי על תיקי כוח האדם של הבית ושמתי לב לכמה התאמות חשובות. אשרת העבודה שלך, למשל, נראה שיש בה כמה הסדרים שעלולים להפוך לוויה רצינית. דמה של ורדה קפה באורקיה. היא ידעה שיש כמה בעיות עם התיעוד שלה, דברים שניסתה לפתור מזה חודשים, אך מחוסר כסף והכוונה הנכונה עדיין לא הצליחה להסדיר לחלוטין. זה מעולם לא היה בעיה קודם, אדון מיכאל מעולם לא הזכיר דבר, אך כעת, באופן שבו ליאת דיברה, זה נשמע כמו חרב התלויה מעל ראשה על חוט דק שעלול להיקרא בכל רגע. לא הייתי רוצה שזה יהפוך לוויה גדולה יותר, המשיכה ליאת, רוחנת קדימה ואצבעותיה משולבות על השולחן, עיניה הירוקות נעוצות בורדה כעיני טורף הצופה בטירפו. יהיה מאוד לא נעים אם הרשויות המוסמכות יצטרכו להיות מעורבות. יש לך משפחה כאן, נכון? 3 ילדים לומדים, אם אינני טועה. יהיה נורא לחזור לבאר שבע בידיים ריקות, ללא המלצות, אולי אפילו עם הגבלות לעבוד במקומות אחרים. וילדייך, מה יהיה עליהם? ורדה בלעה רוק,
חשה את גרונה נחנק ואת עיניה צורבות מדמעות שנאבקה לעצור. למה את מתכוונת? הצליחה לשאול בקול רועד. אני מתכוונת שאנחנו צריכות להגיע להבנה ברורה בינינו, ענתה ליאת ברוגע מחושב, כל מילה נבחרה בקפידה כדי לגרום להשפעה מרבית. הבית עובר כמה שינויים הכרחיים. גברת חנה מזדקנת, מתבלבלת יותר, בטח שמת לב. לפעמים היא מדמיינת דברים שלא קרו, יוצרת מצבים בראשה, את יודעת איך זה עם אנשים בגילה. המוח מתחיל לתעתע. אני מודאגת מאוד שהיא עלולה לומר דברים מוזרים, להעלות האשמות חסרות בסיס, לערב אנשים חפים מפשע בפנטזיות שקיימות רק בראשה. אם זה יקרה, ואני בטוחה שזה יקרה כי מצבה רק נוטה להחמיר, אני צריכה לדעת שאני יכולה לסמוך עלייך שתהיה הגיונית, שתביני שאלו רק הזיות של אדם שנחלש מהגיל ומהמחלה. את מבינה אותי, נכון ורדה? ורדה הרגישה קשר הדוק בגרונה ובושה עמוקה צורבת בי לחיים. היא הבינה היטב מה נאמר בין השורות, כל מילה שלא נאמרה אך הייתה מרומזת בבירור. ליאת קנתה את שתיקתה, מאיימת עליה בגירוש ובהרס אם תטיל ספק במשהו או תגן על חנה. זו הייתה מלכודת מושלמת, אכזרית ויעילה, ורדה, עם 3 ילדים התלויים במשכורתה וללא אפשרות אמיתית אחרת בחיים, ידעה שהיא לקודה כמו חיה בכלוב בלתי נראה. אני מבינה, גברתי, לחשה ורדה, חשה את הבושה וחוסר האונים מכבידים על כתפיה כאבנים. אני אעשה מה שצריך. מצוין, חייכה ליאת, והפנתה את תשומת ליבה חזרה למחשב כאילו ורדה כבר לא קיימת בחדר. אני שמחה שהגענו להסכמה. את יכולה ללכת עכשיו. ורדה, סגרי את הדלת אחריך. ורדה יצאה מהמשרד ההוא עם לב שבור לרסיסים, מרגישה בוגדת, פחדנית, אדם שנוטש מישהו ששמח עליה. באותו לילה, כשהלכה לעזור לחנה לשכב, החזיקה בידה של הקשישה לרגע נוסף ולחשה בקול חנוק, מנסה להעביר את כל החרטה שהרגישה. סלחי לי, גברת חנה. סלחי לי מאוד על הכל. אם רק יכולתי לעשות אחרת, הייתי עושה. חנה לא הבינה לגמרי למה התכוונה ורדה באותו רגע, אך הרגישה בלחץ של היד היבש הזו סולידריות שקטה, בקשת סליחה על משהו שעוד יבוא, פרידה מוקדמת ממשהו שעמד ללכת לאיבוד לנצח. השבועות הבאים היו תקופה של שינוי הדין אך בלתי נמנע, כמו שינוי הגאות והשפל שמתרחש כל כך לאט עד שלא מבחינים בו, עד שכל החוף מוצף. כשמיכאל היה בבית, הכל נראה נורמלי לחלוטין. ליאת הייתה האישה המושלמת, כשובה לבעלה ועדינה עם חמותה, מגלמת את תפקידה במיומנות שהייתה ראויה לפרסים אם הייתה על במה. אבל כשמיכאל נסע, והוא נסע יותר ויותר, המסכה נפלה קצת יותר בכל יום, וחשפה מתחתיה מה שהוכר, מחושב ומטריד עמוקות. חנה החלה לקבל את ארוחותיה מאוחר יותר ויותר, לפעמים רק אחרי שכל העובדים כבר אכלו והאוכל היה קר וחסר טעם. בגדיה קובסו אחרונים, נערמו במשך ימים והחלו להסריח. בקשותיה נענו בעיכוב מכוון, אם נענו בכלל, ותמיד לובו בהנחות כבדות ובמבטי חוסר סבלנות. ותמיד היו הערות העדינות הללו, אותן הערות שנראו תמימות אך נשאו רעל שתופתף טיפה אחר טיפה. את נהיית מאוד תובנית לאחרונה, מתלוננת על הכל. אני לא יודעת למה את מתלוננת כל כך, יש לך כאן כל מה שאדם יכול לרצות. הבן שלך עובד כל כך קשה כדי לתת לך את החיים הנוחים האלה, ואת אפילו לא נראית אסירת תודה, רק מתלוננת ומתלוננת. הגרוע מכל היו הרמיזות הבלתי פוסקות על שפיותה, שנשתלו בקפידה כמו זרעים רעילים. גברת חנה, כבר סיפרת לי את אותו הסיפור 3 פעמים רק היום. את שוכחת הרבה דברים, אולי את צריכה רופא מומחה, אמרה ליאת בפני אנשים אחרים, גם כשזה היה שקר מוחלט. אדון מיכאל, אני מודאגת מאוד מעמך. אתמול היא התעקשה שהחבאתי לה את שאלת הטלוויזיה, אבל הוא היה בדיוק איפה שהוא תמיד, על השולחן הקטן לידה. היא נסערה מאוד, כמעט תוקפנית. אולי הגיע הזמן שנשקול מעקב נוירולוגי צמוד יותר, אולי אפילו הערכה פסיכיאטרית? הדברים האלה עדינים, אבל ככל שנטפל בהם מוקדם יותר, כך יתב. חנה החלה לפקפק בעצמה, להטיל ספק בתפיסת המציאות שלה. האם היא באמת נעשית מבולבלת כמו שליאת אמרה? האם היא מדמיינת דברים שלא קורים?
הגיל עשה זאת לאנשים, היא ידעה זאת, ראתה זאת קורא לחברות ומכרות. אבל לא, עמוק בפנים הייתה בטוחה שהיא לא משוגעת, ששכלה עדיין פועל כשורה. ליאת עשתה משהו נורא, משהו מחושב ואכזרי, ועשתה זאת באופן כל כך עדין, כל כך חכם, שיהיה בלתי אפשרי להוכיח זאת לאף אחד. מיכאל, לעומת זאת, החל להבחין שמשהו לא בסדר, גם מבלי שיכול היה לזהות בדיוק מה. לא עם ליאת, אשתו המושלמת שדאגה לכל כל כך טוב, אלא עם אמו. היא נראתה מרוחקת יותר בכל ביקור, שקטה יותר, כבויה יותר, כאילו אור פנימי הולך ודועך בהדרגה. כשניסה לשוחח, חנה עשיתה את מבטה, נתנה תשובות קצרות ומתחמקות, נמנעה מעיניו. היא נראתה תמיד עייפה, תמיד רוצה לחזור לחדר, תמיד מסרבת לזמנותיו לצאת קצת, לנשום אוויר, לראות עולם. וזה הדאיג אותו עמוקות, שרת משהו בתוכו שלא יכול היה לתת לו שם. אמא, הכל בסדר באמת? את נראית כל כך שונה לאחרונה, כל כך מרוחקת ממני, שאל אותה באחר צהריים של יום ראשון, יושב ליד כיסא הגלגלים של חנה בגן הריחני, מנסה לחדור את השתיקה שהתנחלה ביניהם כמו חומה בלתי נראית. חנה הביטה בבנה וחשה את ליבה נלחץ בכאב, לחץ פיזי שהשתלט על כל חזה. איך תוכל לספר? איך תוכל לומר שהאישה שהוא אוהב, שעושה אותו כל כך מאושר, שמאירה את ימיו, הופכת את חייה לסיוט שקט ומתוכנן בקפידה? מיכאל לא יאמין. גרוע מכך, הוא יקרא בין אשתו לאמו, חצוי בין שתי אבות, וחנה לא יכלה לשאת להיות הסיבה לאומללותו, לכאבו, לסבלו. היא כבר גרמה לבנה מספיק סבל כשנפלה במדרגות ההן לפני שנים. אני בסדר, בני. רק קצת עייפה באמת, שיקרא בחיוך חלש שלא הונה איש. הגיל מגיע לכולם. זה טבעי להיות שקטה יותר, מעוררת יותר. אל תדאג לי. יש לך דברים חשובים יותר לחשוב עליהם. העסקים שלך, החיים שלך, מיכאל לא השתכנע, האינסטינקט שלו צרח שמשהו לא בסדר, אך הוא כיבד את שתיקתה של אמו כי לא ידע כיצד לחדור אותה. אולי זה באמת רק הגיל, חשב, אף על פי שמשהו עמוק בתוכו לחש בעקשנות שיש הרבה יותר מאחורי המבט העייף והמפוחד ההוא. באותו לילה, מיכאל התקשה להירדם, מתהפך במיטה שוב ושוב. שוכב לצד ליאת, שישנה בשלווה כמי שאין לה דבר על מצפונה, הוא חש חרדה בלתי מוסברת לוחצת על חזהו, תחושה של סכנה קרובה שלא יכול היה להצדיק באופן רציונלי. הוא קם, ניגש לחלון והביט בגן המואר באור ירח מלא, צללי העצים רוקדים ברוח הלילה הקרה. משהו היה לא בסדר באופן נוראי. הוא הרגיש זאת בכל נימי נפשו, בכל תא בגופו, אך לא יכול היה לזהות מה, לא יכול היה לשים את האצבע על הפצע המדמם באופן בלתי נראה. ובעוד מיכאל נאבק לבדו עם שדיו הפנימיים, מבלי לדעת שהאינסטינקט שלו צדק לחלוטין, בחדר שבקרוב יהפוך למציאותה החדשה והנוראה של חנה, ליאת חיכה לעצמה בחושך, מתכננת בקפידה כל צעד הבא בתוכניתה המורכבת שרקמה במשך חודשים. היא חיכתה זמן רב לחיים האלה של יוקרה ונוחות, למעמד הזה, לכוח השקט אך המוחלט הזה. היא באה מעבר אפל של מחסור והשיפלות שאיש לא ידע עליו, ולא תיתן לאישה זקנה, שברירית וסנטימנטלית להרוס את כל מה שהשיגה בסבלנות ובמאמץ כה רבים. הסערה רק החלה להיווצר באופק, ואיש עדיין לא תיאר לעצמו לאיזו תהום של אפלה הבית המושלם הזה ייגרר בחודשים הנוראים שהתקרבו. חנה, בחדר הבודד, התפלה בשקט לפני שניסתה להירדם, מבקשת מאלוהים כוח להתמודד עם מה שיבוא, חשש שהגרוע מכל עוד לפניה. וורדה, בביתה הקטן והצנוע בפאתי העיר, בכתה בשקט חבוקה בקרית, קרואה בין הפחד המשתק לאבד הכל לבין האשמה המחרסמת שנטשה את מי שהייתה זקוקה לה, מבטיחה לעצמה בנבבות שתמצא דרך לעזור, גם אם זה יעלה לה בכל מה שיש לה, גם אם זה יסמן את קץ יציבותה. אחוזה צהלה, כה מושלמת ונרצת מבחוץ, עם גניה ללא רבע וקירותיה הלבנים הבוהקים, שמרה כעת סודות אפלים בין קירותיה האלגנטיים. והשתיקה, שקודם לכן הייתה רק השקט הטבעי של בית גדול ושלו, הפכה כעת לשותפות כפויה לאכזריות שצמחה כעשב שוטה, לאט אך ללא רחם, מרעילה כל מה שנגע בו. השינוי התרחש בבוקר יום שלישי, בדיוק 3 חודשים לאחר השיחה בין ליאת לורדה.
מיכאל עלה למטוס בלילה הקודם לסאול, שם היה אמור לבלות 3 שבועות בסגירת שותפות מורכבת עם משקיעים יפנים. זו הייתה הנסיעה הארוכה ביותר שיעשה עד כה, ולפני שעזב, חיבק את אמו בכוח לא רגיל, כאילו חש משהו שמוחו הרציונלי עדיין לא יכול היה לאבד. שמרי על עצמך, אמא. כל דבר, תתקשרי אליי, לא משנה מה השעה. מבטיחה, אמר, אוחז בפניה של חנה בין ידיו ומביט עמוק בעיניה היפות. חנה נהנה, מאלצת חיוך שלא עונה אפילו את עצמה. סע לשלום, בני. הכל יסתדר בעסקים שלך. אני בסדר כאן, אך ברגע שמכוניתו של מיכאל נעלמה מאחורי השער החשמלי, חנה הרגישה את האוויר באחוזה משתנה לחלוטין, כאילו צל כבד ירד על כל חדר. זו הייתה תחושה פיזית, מוחשית, והיא ידעה, בוודאות מוחלטת, שהימים הבאים יהיו שונים מכל מה שהתמודדה איתו עד כה. לא עבר זמן רב עד שליאת הראתה את כוונותיה האמיתיות, ללא עוד הסבאות או עדינות. בבוקר המחרת, חנה הופתעה כי שליאת נכנסה לחדרה ללא דפיקה, מלווה בשני עובדים שמעולם לא ראתה קודם. הם היו גברים צעירים, חזקים, עם הבעות פנים ניטרליות ומקצועיות. ליאת לבשה חליפת מכנסיים וז'קט שחורים אלגנטיים, שערה אסוף בגולגול מושלם, ובעיני הירוקות הייתה קרירות שגרמה לדמה של חנה לקפוא. גברת חנה, הגיע הזמן שנערוך כמה שינויים הכרחיים בבית, הודיעה ליאת בקול שלא אפשר התנגדות. החדר הזה צריך לעבור שיפוץ דחוף. זיהינו כמה בעיות מבניות שעלולות לסכן את ביטחונך. נעביר אותך זמנית לחלל מתאים יותר עד שהעבודות יושלמו. חנה הרגישה את לי בדופק. איזה שיפוץ? לא היה שום דבר לא בסדר בחדרה, היא ידעה זאת. אך לפני שהספיקה למחות, שני הגברים כבר החלו לאסוף את חפציה, אורזים את בגדיה בקופסאות קרטון בתנועות מכניות ויעילות. רגע, אני לא מבינה. מיכאל לא אמר לי כלום על שיפוץ, ניסתה חנה לומר, כל הרועד מפחד ובלבול. ונח השאיר הכל בידיי, ענתה ליאת בחיוך קר. הוא סומך עליי שאקבל את ההחלטות הנחוצות בזמן שהוא לא נמצא. וזו החלטה נחוצה, גברת חנה. לטובתך, וכך, ללא טקס וללא זכות להתנגד, חנה הועברה לחדר קטן ומאולתר במרתף האחוזה. זה לא היה ממש חדר, למעשה, יותר מחסן שהותאם באופן מינימלי עם מזרן דק על רצפת הבטון הקרה, שולחן פלסטיק קטן ונורא חלשה תלויה מהתקרה. הקירות היו לחים, עם כתמי יובש בפינות, והריח היה של מקום סגור זמן רב, מעורבב עם משהו כימי שצרב בעיניים. אבל זה זמני, נכון, שעלה חנה כשדחפו אותה לתוך החלל הקלסטרופובי הזה, חשה את הדמעות צורבות בעיניה. זה רק עד שהשיפוץ הסתיים, ליאת לא ענתה. היא רק חייכה חיוך שלא הגיע לעיניה וסגרה את הדלת, מותירה את חנה לבדה באפלה הלכה והמחניקה היא. באותו לילה ראשון במרתף, חנה בכיתה עד שלא נותרו לה עוד דמעות. שוכבת על המזרן הדק שהסריח מאובש, עטופה בסמיכה בלועה שלא הספיקה להרחיק את הקור שעלה מהרצפה, היא תיאתה איך חייה הגיעו לנקודה הזו. איך האישה הזו שבנה אהב, שהייתה כל כך נחמדה בהתחלה, יכולה לעשות זאת? וחשוב מכך, איך היא תצליח לשרוד? הימים שבאו לאחר מכן היו ירידה הדרגתית לגיהינום. ליאת קבעה שגרה אכזרית בקפידה. חנה קיבלה אוכל רק פעמיים ביום, תמיד מנות קטנות וקרות, שאריות ממה שהוגש בבית. המים הגיעו בבקבוק פלסטיק ישן, לעתים קרובות פושרים ובעלי טעם מוזר. השירותים היו בעיה מתמדת, חנה נאלצה לדפוק על הדלת ולהתחנן שמישהו ייקח אותה לשירותים הקרובים ביותר, ולעתים קרובות התעלמו ממנה במשך שעות, והיא נאלצה להתאפק עד קצה גבול היכולת. ורדה ניסתה לעזור ככל שיכלה, אך ליאת השגיחה עליה כנץ. כשנזדמן לורדה לרדת למרתף עם קצת אוכל נוסף או שמיכה חמה יותר, היא עשתה זאת רועדת מפחד, בידיעה שאם תתאפס, תאבד הכל. וחנה ראתה את הפחד בעיניה של האישה שהייתה פעם סוד שיחה וחברה שלה, ראתה את הבושה וחוסר האונים, ולא האשימה אותה. איך יכלה להאשים מישהי שגם היא הייתה קורבן של מערכת הטרור הזו? יום אחד, לא, ורדה. אל תסתכני יותר.
הילדים שלך צריכים אותך, לחשך ענק שנזדמן לורדה להביא לקופסת אוכל חמה בסתר. הכל יהיה בסדר איתי. איכשהו, יהיה בסדר, אך שתיהן ידעו שזה שקר. השבועות חלפו וחנה הרגישה את גופה ונפשה מתדרדרים לאט. הכאבים בגב וברגליים התגברו עקב השעיה הממושכת על המזרן הדק על הרצפה הקשה. שריריה התנאובנו מחוסר תנועה נאותה. לחות המרתף תקפה את ריאותיה, וגרמה לה להשתעל ללא הרף. והבדידות, החושך הכמעט מתמיד, החלו לשחק עם שפיותה בדרכים מפחידות. היו ימים שבהם חנה איבדה לחלוטין את תחושת הזמן. האם זה יום או לילה? כמה זמן עבר מאז שמיכאל עזב? שבוע? שבועיים? 3? היא ניסתה לסמן את הימים על ידי שריטות בציפורניה על הקיר הלך, אך לפעמים שכחה או איבדה את הספירה, ואז הכל התערבב למסע מבולבלת של שעות אינסופיות. ליאת, כשהופיע במרתף, עשתה זאת תמיד עם אותו חיוך קר ומחושב, כמו חתול המשחק עם מחבר פצוע לפני המכה הסופית. איך את מרגישה היום, גברת חנה? אני מקווה שנוחה לך. את יודעת, בנך התקשר אליי אתמול. שאל עלייך, כמובן. אמרתי לו שאת מצוין, נהנית מהמנוחה. הוא שמח כל כך לשמוע שאת בסדר. חבל יהיה לקלקל את האושר שלו בתלונות מיותרות, לא חושבת, וחנה הבינה היטב את האיום המרומז. אם תנסה לומר משהו למיכאל, ליאת תחיש הכל, צייר את חנה כזקנה מבולבלת ועוזה, והדברים עלולים להחמיר עוד יותר. אז חנה שתקה, בלעה את המילים ששרפו בגרונה, והמשיכה לשרוד יום אחר יום. אך המצב החמיר באופן דרמטי באחר צהריים של יום חמישי. חנה ניסתה לקום המזרן כדי לעשות כמה תרגילים בסיסיים שהפיזיותרפיסטים לימדו אותה לפני שנים, תנועות פשוטות כדי לשמור על זרימת דם כלשהי ברגליים. אך גופה היה חלש, סובל מתת-תזונה, והיא מעדה על כפל בסמיכה, ואיבדה את שיווי משקלה. הנפילה הייתה קשה. חנה חוותה את ברכה ברצפת הבטון בכוח ששלף צרחת כאב משפתיה. במשך כמה דקות, שכבה שם, מנסה להסדיר את נשימתה, חשה כאב חד פועם ברגלה. כשהצליחה סוף סוף לשבת, ראתה שהברך מתנפחת במהירות, הופכת סגולה ומעוותת. בבקשה, צעקה, דופקת על הדלת בידיים רועדות. בבקשה, שמישהו יעזור לי. נפלתי, אני פצועה. בבקשה, איש לא בא במשך שעות. כשהדלת נפתחה סוף סוף, זו הייתה ליאת, והיא ביטה בברכה הפצועה של חנה בהבעה של אדישות מוחלטת. חבל. את צריכה להיות זהירה יותר, גברת חנה. בגיל הזה, נפילה יכולה להיות מסוכנת מאוד. אני אשלח מישהו שיביא קרח, אמרה, אך הקרח מעולם לא הגיע. חנה בילתה את כל הלילה ערה, הכאב בברך עולם כמו תופי קש. לא היו תרופות, לא הייתה נחמה, רק הכאב המתמיד והוודאות הגוברת שאיש לא יבוא להציל אותה. ובאותו לילה, בפעם הראשונה מאז שהכל התחיל, חנה תתה אם תצליח לשרוד עד שובו של מיכאל. בינתיים, בצד השני של העולם, בסיאול, מיכאל לא הצליח לישון. הוא היה בחדר במלון 5 כוכבים, עם נוף לעיר המוארת, אך חש חוסר שקט באופן שלא יכול היה להסביר. הוא ניסה להתקשר לאמו 3 פעמים באותו שבוע, אך ליאת תמיד ענתה ואמרה שחנה נחה, שהיא לא רוצה שיפריעו לה, שהכל בסדר. משהו בתוכו צרח שהכל לא בסדר. אבל מה? ליאת הייתה מושלמת. דאגה להכל. אהבה את אמו כמוהו. או שלא? מיכאל קם מהמיטה וניגש לחלון, מביט באורות סאול המבהבים בלילה. הוא החל לחלום סיוטים מוזרים לאחרונה. הוא חלם על אמו כלואה במקומות חשוכים, קוראת לו, אך כשניסה להגיע אליה, רגליו לא זזו, קולו לא יצא. הוא התעורר מזיע בזיעה קרה, ליבו דופק, עם תחושת דחיפות שלא הייתה הגיונית. הוא החליט שברגע שהפגישה למחרת תסתיים, הוא התקשר לאמו ישירות, התעקש לדבר איתה. הוא היה חייב לשמוע את קולה, להיות בטוח שהיא באמת בסדר. כי התחושה הזו, התחושה המוקדמת הנוראה הזו,
הפכה לבלתי אפשרית להתעלם ממנה. בחזרה לאחוזת צהלה, חנה כתבה מכתב. היא הצליחה, באחת מהליכותיה הנדירות לשירותים, לקחת פיסת נייר ועד שמצאה נטושים על הדלפק. בידיים רועדות ובכתב יד רועד מכאב ופחד, היא כתבה לבנה את כל מה שקורה. כל השפלה, כל מחסור, כל רגע של טרור. היא כתבה כי הייתה צריכה להאמין שאיכשהו המילים האלה יגיעו למיכאל, שהוא ידע את האמת, שהוא יבוא להציל אותה. בני היקר, החל המכתב, בעוד דמעות נושרות על הנייר ומכתירות את הדיו. אם אתה קורא את זה, אז עדיין יש תקווה. אני צריכה שתדע שאני אוהבת אותך יותר מכל, וששום דבר ממה שקורה אינו באשמתך. אבל אני צריכה את עזרתך. אני בסכנה כאן, בבית הזה שאמור היה להיות ביתי. האישה שאתה אוהב אינה מי שאתה חושב שהיא. חנה קיפלה את המכתב בזהירות והחביאה אותו בתוך המזרן, בקרה קטן בצד. היא תחכה להזדמנות הנכונה למסור אותו לוורדה, או למצוא דרך כלשהי להעביר אותו לידיו של מיכאל. זו הייתה תקוותה היחידה, הסיכוי היחיד שלה. אך בבוקר המחרת, כשחנה התעוררה, המכתב נעלם. וליאת עמדה בפתח המרתף, אוחזת בניירות המקופלים בין אצבעותיה, פני המסכת זעם עצור. אז כך את גומלת לנו על כל מה שעשינו למענך? שקרים והאשמות? את באמת חושבת שבנך יאמין לפנטזיות של זקנה סנילית? ירקה ליאת, קוראת את המכתב לפיסות זהירות שהמתירה על חנה כמו קונפטי אכזרי. אני חושבת שהגיע הזמן שתלמדי שלמעשים יש השלכות, גברת חנה. וההשלכות שלך רק מתחילות. באותו לילה התרחש האירוע שישנה הכל לנצח. חנה, מיואשת וכואבת בברכה שלא השתפרה, ניסתה לגרור את עצמה לדלת המרתף. היא חשבה שאולי, אם תצרח מספיק חזק, מישהו מבחוץ ישמע, שכן כלשהו, עובר אורח כלשהו. זו הייתה תקווה טיפשית. המרתף היה מבודד מדי, אך זה היה הדבר היחיד שנותר לה. אך גופה החלש בגד בה. באמצע הדרך, רגליה קרסו לחלוטין והיא נפלה עם פניה לרצפה הקרה, חובטת את מצחה בעוצמה. הכאב היה מתפוצץ, מסמה. היא הרגישה משהו חם זורם על פניה והבינה שהיא מדממת. היא ניסתה לקום, אך העולם הסתחרר, ידיה החליקו בדמה שלה. ואז הכל החשיך. כשחנה התעוררה, לא היה לה מושג כמה זמן עבר. שעות? ימים? היא שכבה על המזרן, ראשה עטוף בבדים שצרבו כנגד הפצע. הכאב היה בלתי נסבל. היא ניסתה לצעוק לעזרה, אך קולה יצא רק קלחש צרוד. אז נפתחה הדלת וליאת נכנסה, נושאת מגש עם אוכל. אך היה משהו שונה בעיניה, משהו עוד יותר קר ונחוש מקודם. את חזקה יותר ממה שחשבתי, גברת חנה. אבל העקשנות הזו רק מקשה עלייך את הדברים. אולי הגיע הזמן שתביני אחת ולתמיד מה מקומך בבית הזה עכשיו, אמרה ליאת, מניחה את המגש על הרצפה. ובאותו רגע, מביטה באישה שהפכה למענה שלה, חנה הבינה משהו נורא. ליאת לא תעצור. לא היה גבול לאן תגיע. ואם מיכאל לא יחזור בקרוב, אם איש לא יגלה את האמת, חנה לא הייתה בטוחה שתשרוד. אך איפשהו בתוכה, בחלק ההוא ששרד את הנפילה במדרגות לפני שנים, ששרד את אובדן בעלה, ששרד כל כך הרבה דברים קשים בחיים, משהו נדלק. ניצוץ קטן, אך עיקש. זו לא הייתה תקווה בדיוק, זה היה משהו יותר פרימיטיבי. זה היה הרצון לשרוד. הסירוב לוותר. הנחישות שאם תיפול, זה לא יהיה בלי להילחם. וחנה, שוכבת על המזרן המזוהם במרתף הקר והחשוך, ראשה עולם מכאב וגופה חלש, הבטיחה לעצמה הבטחה. היא תשרוד. היא תחזיק מעמד. היא תמצא דרך לגרום למיכאל לדעת את האמת. כי היא לא תיתן לאישה הזו לנצח. לא אחרי כל מה שכבר עברה בחיים. בצד השני של העולם, מיכאל התעורר ב3 לפנות בוקר עם לב דופק ודאות מוחלטת שמשהו נורא לא בסדר. זו כבר לא הייתה רק תחושה מוקדמת מעורפלת. זו הייתה ודאות פנימית, ידיעה עמוקה שבאה ממקום שמעבר להיגיון. אמו צריכה אותו.
והיא צריכה אותו עכשיו. הוא הביט בטלפון שלו, ולראשונה הטיל ספק אם התשובות שליאת נתנה לא היו באמת נכונות. למה אמו מעולם לא ענתה ישירות? למה תמיד היה תירוץ כלשהו? והטון ההוא בקולה של ליאת כשדיברה על בריאותה הנפשית של אמו, הרמיזות העדינות הללו על בלבול וחוסר התמצאות, האם לא היו בדיוק מה שהיה מצפה לשמוע אם משהו באמת היה לא בסדר עם ליאת, ולא עם אמו? בפעם הראשונה, מיכאל הרשה לעצמו להטיל ספק. והספק, ברגע שנזרע, החל לצמוח בפראות, ניזום מחודשים של סימנים קטנים שהתעלם מהם, חוסר עקביות קטן שהסביר, אזעקות קטנות שהשתיק בשם האהבה והאמון. ובאותו בוקר מוקדם בסיאול, בעוד חנה נאבקת לשרוד עוד יום במרתף החשוך וליאת ישנה בשלווה במיטת הקינג סיז שהייתה שייכת פעם להוריו של מיכאל, החוט הבלתי נראה שחיבר בין אם ובין משך בכוח, חוצה אוקיינוסים ויבשות, צועק מסר אחד, חזור הביתה, כל עוד יש זמן. מיכאל לא יכול היה לחכות עד סוף הפגישה שנקבעה לאותו בוקר. ב-6 בבוקר, שעון סיאול, שהיה אמור להיות אמצע אחר הצהריים של היום הקודם בתל אביב, הוא התקשר הביתה, אך איש לא ענה. הוא ניסה את הטלפון הנייד של ליאת, שהלך ישר לתא הקולי. הוא ניסה שוב. ושוב. עד שבניסיון החמישי, היא סוף סוף ענתה, קולה נשמע עצבני ושנוני. מיכאל, 3:00 כאן. מה קרה? אני צריך לדבר עם אמא שלי. עכשיו, אמר מיכאל, קולו נושא תקיפות שהפתיע אפילו אותו. הייתה הפסקה בצד השני של הקו, שתיקה מחושבת. אמא שלך ישנה, מיכאל. אתה יודע שהיא צריכה מנוחה. אני יכולה למסור לה הודעה כשתתעורר. לא. אני רוצה לדבר איתה עכשיו. תאירי אותה. זה חשוב. הפסקה נוספת, ארוכה יותר. מיכאל, אתה בסדר? אתה נשמע לחוץ. אני יודעת שהנסיעה הזו הייתה קשה. אולי כדאי שתנוח קצת. ליאת, אני רציני. תני לי את אמא שלי על הקו. עכשיו, קולה של ליאת השתנה בעדינות, הפך קר יותר. זה לא הגיוני, מיכאל. לאמא שלך היו כמה אפיזודות לאחרונה. היא מתבלבלת, נסערת. הרופא אמר שאנחנו צריכים לשמור על שגרה יציבה, ללא הפרעות. להעיר אותה באמצע הלילה עלול לעורר אפיזודה נוספת. אילו אפיזודות? איזה רופא? למה אף אחד לא סיפר לי על זה? קולו של מיכאל עלה באופן לא רצוני. לא רציתי להדאיג אותך בזמן שאתה סוגר עסקאות כל כך חשובות. אבל אמא שלך לא בסדר, מיכאל. דיברתי עם מומחים, אני פועלת לפי כל המלצות. כשתחזור, נדבר על אפשרויות הטיפול הטובות ביותר עבורה. אבל לעת עתה, אני צריכה שתסמוך עליי. אני עושה את הטוב ביותר למען אמא שלך, אך משהו באופן הדיבור של ליאת, אותו טון רך ושלית בו זמנית, גרם למשהו להקליק במוחו של מיכאל. הוא נזכר ברגעים קטנים לאורך החודשים, חוסר עקביות קטן שהתעלם ממנו. האופן שבו אמו התכווצה כשליאת נכנסה לחדר. איך נמנעה מלביט בעיניה. איך נראתה תמיד מפוחדת לומר משהו לא נכון. אני חוזר הביתה, הודיע מיכאל בפתאומיות. היום. אני מבטל הכל כאן. מיכאל, אל תהיה אימפולסיבי. אתה שבועיים בתוך המסע ומתן הזה. אתה לא יכול פשוט לנטוש הכל בגלל דאגה חסרת בסיס. היא לא חסרת בסיס. אני מרגיש שמשהו לא בסדר. וכשמדובר באמא שלי, אני לא לוקח סיכונים. אני מגיע לשם מחר בערב, ולפני שליאת הספיקה להתווכח עוד, הוא ניתק. ידיו רעדו כשהחל לחפש טיסות חזרה לתל אביב. הטיסה הבאה יצאה בעוד 6 שעות. זאת תהיה נסיעה ארוכה, אבל הוא יהיה בבית בעוד כ-24 שעות. הוא רק היה צריך שאמו תחזיק מעמד עוד יום אחד. מה שמיכאל לא ידע הוא שהשיחה הזו שינתה הכל. ליאת, עדיין אוחזת בטלפון בידה, חשה זעם קפוא עולה בעמוד השדרה שלה. מיכאל החל לפקפק.
הוא חוזר מוקדם יותר. ואם יגלה מה באמת קורה, כל מה שבנתה יתפורר כמו מגדל קלפים. היא הייתה צריכה לפעול. והיא הייתה צריכה לפעול מהר. ליאת ירדה למרתף עדיין לבושה בחלוק המשי שלה, צעדיה מהדדים במדרגות הבטון. כשפתחה את הדלת, מצאה את חנה הרע, שוכבת על המזרן, מביטה בתקרה בעיניים ריקות. הפצע במצחה היה מזוהם, אדום ונפוח. הברך הייתה סגולה ומעוותת. חנה הייתה בבירור חולה מאוד, אך עדיין בהכרה. בנך חוזר, הודיע ליאת ללא הקדמות. מחר הוא יהיה כאן. ואת יודעת מה יקרה כשיגיע, חנה ניסתה לשבת, אך הגוף לא צא איתה. היא רק סובבה את ראשה להביט בליאת, עיניה בורקבות מתערובת של תקווה ואימה. הוא ימצא אותי, לחשה חנה בקול צרוד. הוא יראה מה עשית, ליאת צחקה, אך זה לא היה צחוק של הומור. זה היה משהו קר וחד. באמת? ומה הוא ייראה, גברת חנה? זקנה חולה שנפלה כמה פעמים כי היא מגושמת. שהיא מבולבלת וחסרת התמצאות כי הגיל והמצב הבריאותי משפיעים על שפיותה. שעברה לחדר בטוח ונגיש יותר כי החדר הישן היה בשיפוצים. יש לי תמונות של החדר המשופץ. יש לי חוות דעת רפואיות על ההידרדרות הנפשית שלך. יש לי עדים שישרו את הבלבול הגובר שלך. חנה הרגישה את ליבה שוקע. עדים? ורדה לעולם לא תעיד נגדה. או שכן? ורדה פוטרה מוקדם יותר היום, המשיכה ליאת, כאילו קוראת את מחשבותיה של חנה. נתנו לה פיצויים נדיבים ומכתב המלצה מצוין. היא אסירת תודה ויודעת שלומר משהו נגד הבית הזה יגרום לכך שלעולם לא תמצא עבודה בתל אביב. כבר שכרתי מטפלת חדשה, אחת שמבינה איך הדברים באמת עובדים כאן. לא תצליחי, אמרה חנה, אך קולה יצא חלש וחסר שכנוע. מיכאל מכיר אותי. הוא ידע שאני אומרת את האמת. הוא ידע? אחרי חודשים ששמע על הבלבול הנפשי שלך? אחרי שאני, בבכי, אספר לו כמה קשה היה לטפל בך, איך היו לך הזיות, איך האשמת אותי בדברים נוראים שמעולם לא קרו? הוא יבחר להאמין לך או לי, האישה שהוא אוהב, שמעולם לא נתנה לו סיבה לפקפק, וחנה הבינה באימה גוברת שליעת צדקה. היא שיחקה כל כך טוב, כל כך בקפידה, שיצרה מציאות אלטרנטיבית משכנעת לחלוטין. גם אם מיכאל ירצה להאמין לאמו, הראיות שליעת שתלה בקפידה לאורך החודשים יצרו מספיק ספק. והספק יספיק כדי להרוס כל סיכוי שהיה לחנה להינצל. אבל אני אתן לך הזדמנות, אמרה ליאת, קוראת לצד המזרן כדי להיות בגובה עיניה של חנה. כשבנך יגיע, את תחייכי. תגידי שאת בסדר. שמטפלים בך היטב. שאני נפלאה. ותתחנני בפניו שלא יבטל את נסיעות העסקים שלו בגללך. אם תעשי את זה כמו שצריך, אולי ישקול לשפר קצת את תנאייך כאן. אבל אם תנסי לחשוף אותי, אם תנסי לספר לו את הפנטזיות שלך, אני נשבעת שאני אהפוך את שארית חייך לבלתי נסבלת עוד יותר ממה שהם כבר. ואני יכולה לעשות את זה, גברת חנה. אני יכולה ואני אעשה. חנה עצמה את עיניה, חשה דמעות חמות זולגות על רקבותיה. היא הייתה לקודה. לא משנה מה תעשה, לליאת היו כל הקלפים. היה לה כוח, הייתה לה שליטה, הייתה לה אמינות. ולחנה הייתה רק האמת, שאיש לא יאמין לה. בעוד ליאת יצאה מהמרתף, חנה שכבה שם, מרגישה מיואשת יותר מתמיד. בנה חוזר, אך אפילו זה לא יספיק להציל אותה. ליאת בנתה את קלה בתבונה הקורבה שהסורגים היו בלתי נראים, אך אמיתיים לחלוטין. אך היה מישהו שליאת זלזלה בו. ורדה, גם לאחר שפוטרה, גם בפחד, לא יכלה לחיות עם האשמה על מה שהיא מאפשרת לקרות. בשבועות האחרונים היא ראתה את חנה מתדרדרת, ראתה את הסימנים, את החבורות, את הפחד בעיניה של האישה שטיפלה בה במשך שנים. וכשפוטרה באותו בוקר, עם מעטפה עבה של כסף ומכתב המלצה, היא הרגישה שזו ההזדמנות האחרונה שלה לעשות את הדבר הנכון. ורדה שמרה את מספר הטלפון של מיכאל שרשמה לפני שנים, למקרי חירום.
היא מעולם לא השתמשה בו, אך תמיד ידעה שיום אחד אולי תצטרך. ואם היה יום שהיא צריכה, זה היה היום. היא חיכתה עד סוף אחר הצהריים, כשידעה שמיכאל יהיה במטוס אך עדיין עם גישה להודעות. בידיים רועדות, היא הקלידה הודעה קצרה אך חזקה. אדון מיכאל, זאת ורדה. סלח לי שאני מדברת רק עכשיו, אבל גברת חנה בסכנה. גברת ליאת אינה מי שאתה חושב. בבקשה, כשתגיע הביתה, חפש את אמך במרתף. ובו מוכן למה שתמצא. אני מצטערת שלא היה לי אומץ קודם. שמרתי כמה תמונות שצילמתי בסתר. אני יכולה להוכיח הכל. בבקשה, הצל את גברת חנה לפני שיהיה מאוחר מדי. ורדה צרפה 3 תמונות שהצליחה לצלם בחשאי בשבועות האחרונים. אחת הראתה את חנה במרתף, הסביבה העלובה מסביב. אחרת הראתה את החבורות על זרועותיה. השלישית הראתה את הפצע במצחה, עדיין טרי ומדמם. כשלחצה על שלח, ורדה החלה לבכות. היא לא ידעה אם זה יספיק, אם מיכאל יאמין, אם יגיע בזמן. אבל היא עשתה את חלקה. סוף סוף, אחרי חודשים של שותפות כפויה מפחד, היא מצאה את האומץ לעשות את הדבר הנכון. ההודעה הגיעה לטלפון של מיכאל בזמן שעמד בתור לעלייה למטוס בנמל התעופה בסאול. כשפתח וראה את התמונות, הוא הרגיש את הקרקע נשמטת מתחת לרגליו. זו לא יכולה להיות אמו. זה לא יכול להיות ביתו. זה לא יכול להיות אמיתי. אבל זה היה. התמונות לא שיקרו. ופתאום, הכל הסתדר. כל הסימנים שהתעלם מהם, כל התירוצים שקיבל, כל הספקות שהשתיק. מיכאל רץ לדלפק חברת התעופה, לבו דופק כל כך חזק שנראה היה שהתפוצץ. אני צריך את הטיסה הראשונה לתל אביב. לא משנה כמה זה עולה. לא משנה אם זה מחלקה ראשונה, או אם אני צריך לטוס בעמידה. אני חייב להיות על הטיסה הבאה. הדיילת, מבועלת מהעוצמה בעיניו, בדקה את המערכת במהירות. יש טיסת מנהלים פרטית שיוצאת בעוד שעתיים. אני יכולה לנסות להשיג לך מושב, אבל זה יהיה יקר מאוד. לא משנה. תזמיני. תעשי מה שצריך. בזמן שהמתין לעלייה למטוס, מיכאל התקשר לעורך דין חבר בתל אביב. אני צריך שתלך לבית שלי עכשיו. תיכנס עם המשטרה אם צריך. אמא שלי בסכנה. אני שולח לך את הראיות במייל עכשיו, ואז התקשר לחבר אחר, רופא. אני צריך אמבולנס בבית שלי. ואני צריך מומחה שיוכל לתעד הכל. אמא שלי הייתה קורבן להתעללות ואני צריך ראיות רפואיות. כל שיחה, כל סידור, היה כמו אגרוף שהוא נתן לעצמו. איך היה כל כך עיוור? איך נתן לזה לקרות? איך נכשל עם אמו שוב, בדיוק כפי שנכשל ביום שנפלה במדרגות? 16 השעות הבאות היו ארוכות ביותר בחייו של מיכאל. בטיסה הוא לא הצליח לישון, לא הצליח לאכול. הוא רק ישב שם, מביט בתמונות שורדה שלך, כל פרט נחרט במוחו כברזל מלובן. אמו הרזה, המלוכלכת, הפצועה. הסביבה העלובה. הפחד המוטבע על פניה. ולחשוב שליאת, האישה שאהב, שהכניס לביתו, שהפקיד בידיה את הדבר היקר ביותר שהיה לו, הייתה אחראית לזה. איך לא ראה? איזה מין אדם היא באמת הייתה? וחשוב מכך, איזה מין אדם הוא היה שלא הגן על אמו שלו? כשהמטוס נחת סוף סוף בנמל התעופה בן גוריון, כבר היה לילה. מיכאל לא חיכה למזוודות. הוא רץ ישר למונית, נתן את הכתובת וביקש מהנהג לנסוע הכי מהר שאפשר. 1,000 שקל יותר אם תגיע בפחות מחצי שעה, אמר, והנהג לחץ על דוושת הגז. בעוד המכונית חותכת את התנועה של תל אביב, מיכאל התפלל. הוא לא היה אדם דתי במיוחד, אך באותו רגע התפלל בכל כוח נשמתו. בבקשה, שהיא תהיה בחיים. בבקשה, שזה לא יהיה מאוחר מדי. בבקשה, תן לי הזדמנות לתקן את זה. רק עוד הזדמנות אחת. האחוזה הופיעה מוארת כתמיד, מושלמת כתמיד,
מסתירה את סודותיה האפלים מאחורי קירות לבנים וגנים ללא רבב. מיכאל ירד מהמכונית עוד לפני שעצרה לחלוטין, רץ לעבר השער. ידיו רעדו כל כך שבקושי הצליח להקיש את הקוד. כשדלת הכניסה נפתחה, ליאת עמדה שם, לבושה באלגנטיות כתמיד, חיוך של הפתעה על פניה. מיכאל, חזרת מוקדם מהצפוי. איזה יופי, החלה, אך הוא חלף על פניה ללא מילה, רץ לעבר המדרגות שהובילו למרתף. מיכאל, מה אתה עושה? קראה ליאת מאחוריו, כל העולה באוקטבה, הפניקה מתחילה לגלוש ממסכת השלמות שלה. אך מיכאל לא עצר. הוא ירד במדרגות בדילוגים, ליבו בגרונו, עד שהגיע לדלת המרתף. היא הייתה נעולה. איפה המפתח? צעק, מסתובב אל ליאת שירדה אחריו. מיכאל, אתה מתנהג באופן לא רציונלי. אנחנו צריכים לדבר ברוגע. אמא שלך בסדר, היא רק נחה בסביבה מתאימה יותר בזמן שהחדר שלה בשיפוצים. תפתחי. את. הדלת. הזאת. עכשיו, אמר מיכאל בקול כה נמוך ומסוכן שגרם אפילו לליאת לסגת צעד. כשהיא לא זזה, מיכאל פשוט השליך את גופו על הדלת. פעם, פעמיים, בפעם השלישית המנעול נכנע והדלת נפתחה לרווחה. הריח שעלה מהחדר ההוא היה בלתי יתואר. עובש, לחות, חולי, ייאוש. ושם, על מזרן דק ומזוהם על רצפת הבטון הקרה, שכבה אמו. כה קטנה, כה שברירית, כה שונה מהאישה החזקה שהכיר. עיני עצומות, גופה דומם לרגע נורא, עד שראה את חזה עולה קלות, רק נשימה חלשה, אבל נשימה. אמא, לחש מיכאל, נופל על ברכיו לצידה, הדמעות סוף סוף זולגות ללא שליטה. אמא, אני כאן. סליחה. אני כל כך מצטער, חנה פקחה את עיניה לאט, וכשהתמקדה בפניו של בנה, משהו השתנה בהבעתה. זו לא הייתה הקלה בדיוק, זה היה יותר כמו שחרור. כאילו סוף סוף יכלה להפסיק להילחם, להפסיק לשרוד לבדה, להפסיק לשאת את המסע הזה. מיכאל היא לחשה בקול כה חלש שהיה עליו להתכופף כדי לשמוע. החזרת. כן, אמא. חזרתי. ולעולם לא אעזוב אותך שוב לבד. לעולם לא. נשבע בחיי, ושם, במרתף הנורא הוא, בין דמעות וחיבוקים זהירים כדי לא לפצוע אותה עוד, אם ובין התאחדו. האהבה שתמיד הייתה ביניהם, אך שנבחנה בדרכים נוראיות, הוכיחה את עצמה חזקה יותר מכל הרוע, כל המניפולציה, כל האכזריות שניסתה להרוס אותם. ליאת ניסתה לברוח באותו לילה, אך לא הגיע רחוק. החברים שמיכאל קרא להם כבר היו בדרך, וכשניסתה לטפס על הגדר האחורית של הנכס, היא נתפסה. מסכת השלמות ששמרה עליה כל כך הרבה זמן נפלה סוף סוף לחלוטין, וחשפה מתחתיה את הייאוש, הכעס והפניקה של מי שיודעת שנתפסה ושאין לה עוד לאן לברוח. ובעוד האמבולנס לקח את חנה לבית החולים, עם מיכאל אוחז בידה לאורך כל הנסיעה, אחוזת צהלה הייתה עדה לסופו של פרק הפל. אך גם לתחילתו של משהו חדש, משהו שנבנה לא על סודות ושקרים, אלא על אמת, על נוכחות אמיתית, על אהבה שנבחנה באש ויצאה חזקה יותר, אמיתית יותר, עמוקה יותר מאי פעם. הימים הראשונים בבית החולים היו ערפל של כאב, תרופות וטיפולים רפואיים. לחנה הייתה דלקת ריאות חמורה עקב החשיפה הממושכת ללחות המרתף, תת-תזונה מתקדמת, התייבשות קריטית, בנוסף לפציעות הפיזיות הברורות. הפצע במצחה דרש תפרים וטיפול בזיהום. הברך נזקה לניתוח. אך גרועות מהפצעים הפיזיים היו הצלקות הרגשיות שהרופאים זיהו בכל פגישה עם הפסיכולוגים. מיכאל לא עזב את צד אמו לרגע אחד. הוא התמקם בכיסא לצד מיטת בית החולים ונשאר שם, יום ולילה, אוחז בידה, מדבר בשקט, מבקש סליחה שוב ושוב עד שחנה סוף סוף אמרה, בדמעות בעינך בתקיפות בקולה, די, בני. לא ידעת. היא הייתה טובה מאוד בלהונות. אם מישהו צריך לבקש סליחה, זו אני, על שלא היה לי אומץ לספר קודם, על שנתתי לפחד להשתיק אותי. לא, אמא. הייתי צריך לשים לב.
הייתי צריך להקשיב לאינסטינקט שלי. הייתי צריך להיות נוכחה. אבל אני מבטיח לך דבר אחד, מעכשיו אני אהיה. לא משנה מה יקרה בעסקים, את קודמת. תמיד חקירת המשטרה החלה מיד. הראיות היו רבות ובלתי ניתנות לערעור. התמונות סוורדה צילמה, רישומי הקניות שהראו שחנה קיבלה מנות מזון מינימליות בעוד שאר הבית חגג, חוות הדעת הרפואיות שאישרו התעללות ממושכת, הודעות הטקסט שהמומחים שחזרו מהטלפון של ליאת שהראו כיצד התאמרנה ספקים ועובדים. והייתה גם עדותה של ורדה, שסוף סוף חופשייה מהפחד, סיפרה הכל בפרטים כואבים. עורך דינה של ליאת ניסה לבנות נרטיב של קורבן. הוא העלה את עברה, ילדות שסומנה בנטישה, גיל התבגרות בבתי אומנה, היסטוריה של מצבים קשים שאיש לא ידע עליהם. הוא טען שליאת סבלה מהפרעות שמנעו ממנה לשלוט לחלוטין במעשיה, שהיא עצמה הייתה קורבן לטראומות לא פתורות. וזה היה נכון, שליאת סבלה. הרישומים הראו שנים של קשיים, של דחייה, של חסך רגשי עמוק. אך התובע התנגד בתוקף, סבל אינו מצדיק גרימת סבל. טראומה אינה רישיון לטראומה. מיליוני אנשים שורדים ילדות קשה מבלי להפוך למענים. ליאת עשתה בחירות מודעות, קפדניות, מחושבות. היא תכננה כל צעד, תמרנה כל אדם, בנתה רשת מורכבת של שקרים. זו אינה מחלה, זו רשעות מודעת. המשפט נמשך שבועות ומשך תשומת לב תקשורתית. סיפורה של אשת העסקים המצליחה שהתעלה בחמותה הקשישה והפגיעה זיזע את תל אביב ואת ישראל. כתבים חנו מול בית החולים שבו חנה עדיין החלימה. מיכאל נאלץ לזכור הבטחה נוספת כדי להגן על פרטיותה של אמו. חנה, כשנשאלה על ידי עורכי הדין אם היא רוצה להשתתף במשפט, היססה. חלק ממנה רצה צדק, רצה שליאת תשלם על מה שעשתה. אך חלק אחר, החלק העייף והפצוע, רק רצה שקט, רק רצה לשכוח, רק רצה לבנות מחדש את חייה מבלי לחיות מחדש את הטראומה כל הזמן. מיכאל ישב לצידה ואמר, אמא, כל החלטה שתקבלי, אני אתמוך. אם תרצי להעיד, אהיה שם לצדך. אם תרצי לשמור מרחק, גם את זה אכבד. אין כאן בחירה שגויה, חנה חשבה במשך ימים עד שהחליטה, אני אעיד. לא מתוך נקמה, אלא כי אולי הסיפור שלי ימנע מזה לקרות למישהו אחר. אולי זה יגרום למישהו לשים לב יותר לסימנים. אולי זה יציל חיים אחרים. היום שבו חנה נכנסה לבית המשפט היה אחד הקשים בחייה. גם חודשים לאחר החילוץ, היא עדיין השתמשה בכיסא גלגלים, עדיין נשאה סימנים נראים לעין. כשהחלה לספר את סיפורה, כל הרעד אך לא נשבר. היא תיארה את חודשי הבידוד ההדרגתי, את המניפולציה הפסיכולוגית, את המחסור, את הפחד המתמיד, את התחושה שהיא כלואה בסיוט שממנו אינה יכולה להתעורר. כאשר עורך הדין של ההגנה ניסה לערער על אמינותה, והציע ששכלה מבולבל עלול היה לעוות את האירועים, חנה הביטה ישירות בו ואמרה בבהירות שהשתיקה את האולם. אני יודעת את ההבדל בין בלבול לאכזריות. אני יודעת את ההבדל בלשכוח איפה שמתי את המשקפיים לבין להיות כלואה במרתף לך עם אוכל לא מספיק. שקלי אולי אינו מושלם בגיל 72, אבל הגוף שלי מספר סיפור שאף בלבול מנטלי לא יכול היה להמציא. האולם כולו השתתק. אפילו עורך הדין של ההגנה נראה חסר מילים. וכשחנה סיימה את עדותה, היו דמעות בעיניהם של רבים מהנוכחים, כולל כמה מחברי המושבעים. ליאת הורשעה. גזר הדין היה ארוך, ושיקף את חומרת המעשים ואת התכנון המוקדם. כשגזר הדין הוקרא, ליאת לא הראתה רגש, רק מבט ריק, כאילו המסכה נפלה סופית ולא היה שום דבר אמיתי מתחתיה. מיכאל, שישב לצד אמו, החזיק בידיו ולחש, זה נגמר, אמא. סוף סוף זה נגמר, אך במובנים רבים, זה רק התחיל. ההחלמה הפיזית של חנה ארכה חודשים. הניתוח בברך היה מורכב, ואחריו פיזיותרפיה אינטנסיבית. ניידותה השתפרה בהדרגה, אך לעולם לא תחזור לחלוטין למה שהייתה. הצלקת על מצחה, שם חבטה כשנפלה, תישאר לנצח, תזכורת פיזית לאותה תקופה אפלה. אך חנה למדה לא להסתיר אותה. היא הפכה לחלק מהסיפור שלה,
חלק ממי שהיא הייתה עכשיו. ההחלמה הרגשית הייתה מאתגרת עוד יותר. חנה סבלה מסיוטים תכופים, התעוררה בצעקות, מדמיינת את עצמה שוב במרתף. היו לה התקפי חרדה כששמעה צעדים במדרגות, או כשנשארה לבד בחדר חשוך. הטיפול הפך לחלק מהשגרה שלה, פגישות שבועיות שבהן החלה לאבד לאט את הטראומה, למצוא מילים למה שחוותה, לבנות מחדש את אמונה בעולם. גם מיכאל הלך לטיפול. הוא נשא שמה עמוקה על מה שהרשה לקרות, על כך שעונה באופן כה מוחלט, על שלא הגן על אמו כשהייתה זקוקה לו ביותר. המטפל שלו עבד איתו על הרעיון שמתעלים הם מומחים במניפולציה, שזו לא הייתה חולשה או כישלון להיות מרומה על ידי מישהו שהשקיע כל כך הרבה מאמץ בבניית חזות מושלמת. ולאט, פגישה אחר פגישה, מיכאל החל לסלוח לעצמו. אחד השינויים הראשונים שמיכאל עשה היה קשור לעבודה. הוא התפטר מתפקיד מנכ"ל החברה שלו, ולקח על עצמו תפקיד ייעוצי שאפשר לא לעבוד מהבית ולנסוע הרבה פחות. שותפיו התנגדו בתחילה, וטענו שהוא חיוני לצמיחת החברה. אך מיכאל היה תקיף. ביליתי עשורים בבניית העסק הזה על חשבון משפחתי. כמעט איבדתי את אמי, כי הייתי כל כך ממוקד בהצלחה מקצועית שהתעברתי למה שבאמת חשוב. אני לא אעשה את הטעות הזו שוב. כסף אני יכול להרוויח, אבל משפחה אין לה תחליף. אחוזת צהלה עברה מהפך מוחלט. המרתף נאטם לצמיתות, והפך לחלל אחסון בלתי נגיש. חנה לעולם לא תצטרך אפילו לזכור את קיומו. שער הבית שופץ לחלוטין, והפך לנגיש יותר, מסביר פנים יותר, קליל יותר. קירות נצבו בצבעים רכים ועליזים. חלונות הורחבו כדי להכניס יותר אור טבעי. זה היה שינוי פיזי, אך גם סמלי. ורדה הועסקה מחדש במשכורת טובה בהרבה, וכל מסמכיה הוסדרו על חשבונו של מיכאל, ששכר את מיטב עורכי הדין להגירה כדי לפתור את מצבה אחת ולתמיד. כשחזרה ורדה לבית, חנה חיבקה אותה במשך דקות ארוכות, שתיהן בוכות, שתיהן מבקשות סליחה זו מזו על דברים שלא היו באמת באשמתן. הצלת את חיי, ורדה. מצאת אומץ כשלי כבר לא היה, אמרה חנה. ואת לימדת אותי מהי משמעותה של חוסן, גם כשנראה שהכל אבוד, ענתה ורדה. שתי אנשים, מאוחדות בטראומה משותפת, הפכו ליותר ממעסיקה ועובדת. הן הפכו לחברות אמת, סוד שיחה, תומכות זו בזו בתהליך הריפוי. אך אולי השינוי העמוק ביותר היה במערכת היחסים בין אם ובן. מיכאל, שקודם לכן פיצה על היעדר נוכחות אמיתית בדברים חומריים, למד את ערך הפשטות של להיות נוכח. הוא התעורר מוקדם כדי לאכול ארוחת בוקר עם אמו. הוא בילה את אחר הצהריים בעבודה מהבית כדי שיוכל לקחת הפסקות ולשוחח איתה. בערב הם אכלו ארוחת ערב יחד, חולקים סיפורים מהיום, מדברים על הכל ועל לא כלום. וחנה, שקודם לכן השתיקה את רגשותיה מחשש להיות לנטל, למדה לבטא את עצמה. כשמשהו הפריע לה, היא אמרה. כשהייתה זקוקה לעזרה, היא ביקשה. כשפחדה, היא שיתפה. ומיכאל, מצידו, למד להקשיב באמת, לא רק באוזניים, אלא בלב. באחר צהריים של יום ראשון, 6 חודשים לאחר החילוץ, אם ובן ישבו בגן המשופץ, שותים תה וצופים בשקיעה צובעת את שמי תל אביב בגוונים של כתום ורוד. הייתה שלווה באוויר שלא הייתה קיימת קודם, שקט שלא היה שתיקה כבדה, אלא שלווה אמיתית. אתה יודע, בני, החלה חנה, מביטה בפרחים ששתלו יחד. במשך זמן רב חשבתי שלעולם לא ארגיש בטוחה שוב, שלעולם לא אבטח באף אחד, שהפחד יהיה בין לווייתי הקבוע לנצח. ועכשיו, שאל מיכאל ברכות. עכשיו אני מבינה ששרדתי. לא רק פיזית, אלא רגשית. האישה היא ניסתה להרוס אותי, ניסתה לגזול ממני הכל, אבל היא לא הצליחה. אני עדיין כאן. עדיין יש לי אותך. עדיין יש לי אהבה בחיי. זה ניצחון גדול יותר מכל גזר דין. מיכאל הרגיש דמעות צורבות בעיניו, אך נתן להן לזלוג בחופשיות. לא הייתה עוד בושה לבכות, להרגיש, להיות פגיע. את האדם החזק ביותר שאני מכיר, אמא. תמיד היית,
אבל עכשיו אני רואה את זה בבהירות שמעולם לא הייתה לי. חנה חייכה, לוקחת את ידו של בנה. אנחנו חזקים יחד, בני. זה מה שלמדתי. לבד, כמעט לא שרדתי. אבל יחד, אנחנו יכולים להתמודד עם כל דבר, וזו הייתה האמת. בחודשים שבאו לאחר מכן, אם ונתמודדו יחד עם כל אתגר שהופיע. הסיוטים של חנה, שמיכאל למד לנחם, אוחז בידה עד שתחזור לישון. התקפי האשמה של מיכאל, שחנה למדה לרכך, ומזכירה לו שמה שחשוב הוא ההווה, לא עבר הבלתי ניתן לשינוי. התאריכים הקשים, הטריגרים הבלתי צפויים, רגעי העצב שבאו משום מקום, הם התמודדו עם הכל יחד. הבית שהיה פעם במה לאכזריות הפך למקדש של ריפוי. זה לא קרה בין לילה, זה היה תהליך הדרגתי, שנבנה לבנה אחר לבנה, יום אחר יום. אבל זה קרה. וכל התקדמות קטנה, כל צחוק אמיתי, כל רגע של שלווה, נחגג כניצחון שהוא באמת היה. ורדה הפכה לחלק בלתי נפרד מהצורה המשפחתית החדשה הזו. היא לא הייתה רק עובדת, היא הייתה בת משפחה בכל המובנים החשובים. ילדיה באו לפעמים לבקר, וחנה אהבה לקבל אותם, מכינה ממתקים ומספרת סיפורים. הבית חזר להיות מלא חיים, קולות ילדים משחקים בגנים, שיחות ערות בסלון, ריח של אוכל ביתי במטבח. יום אחד, כמעט שנה לאחר החילוץ, הגיע מכתב מהמקום שבו ליאת ריצתה את עונשה. מיכאל קיבל אותו ראשון והתלבט אם להראות אותו לאמו. אך כשהוא זוכר את מחויבותו לחנות ותקשורת, הוא לקח אותו לחנה. הגיע מכתב מליאת. את רוצה לקרוא, או שאת מעדיפה שאזרוק אותו, חנה הביטה במעטפה לרגע ארוך. מה היא אומרת? לא פתחתי. חשבתי שאת צריכה להחליט אם את רוצה לדעת. חנה נשמה עמוק, לקחה את המעטפה ופתחה אותה בידיים שרעדו רק קלות. היא קראה בשקט, הבעתה נותרה ניטרלית. כשסיימה, קיפלה את המכתב בזהירות והחזירה אותו למעטפה. היא מבקשת סליחה. אומרת שהיא בטיפול, עובדת על הבעיות שלה, מנסה להבין למה עשתה מה שעשתה. אומרת שהיא לא מצפה לסליחה, אבל רצתה שעדה שהיא מצטערת. ואיך את מרגישה עם זה? שאל מיכאל. חנה שתקה לרגע, מביטה מבעד לחלון אל הגן שטוף השמש. אני מרגישה שהיא בדרכה ואני בשלי. החרטה שלה או היעדרה אינה מגדירה את ההחלמה שלי. אני לא צריכה לסלוח לה כדי להמשיך הלאה, ואני לא צריכה לשמור על כעס כדי לתקף את הכאב שלי. אני פשוט צריכה להמשיך לחיות, להחלים, להיות מאושרת. זה מספיק, מיכאל הנהן, מתרשם שוב מחוכמתה של אמו. מה את רוצה לעשות עם המכתב? אתה יכול לזרוק אותו. אני לא צריכה לשמור אותו. אני כבר נושאת מספיק צלקות, אני לא צריכה עוד תזכורות, וכך עשו. המכתב נזרק, ואיתו עוד חתיכה מעבר האפל. זו לא הייתה שכחה, כי הצלקות תמיד יישארו. אבל זה היה שחרור, זו הייתה בחירה לא לתת לעבר הזה להגדיר את כל ההווה והעתיד. כשהשנה הראשונה לאחר החילוץ התקרבה לסיומה, חנה ארגנה ארוחת ערב קטנה. היא הזמינה את ורדה וילדיה, את המטפלים שעזרו לה, את הרופא שטיפל בהחלמתה, ואת עורך הדין שנלחם למען הצדק. זו לא הייתה חגיגה של הטרגדיה, אלא הוקרה לכל האנשים שעזרו לה לשרוד ואז לחיות שוב. במהלך ארוחת הערב, חנה הרימה כוסית קצרה חזקה, לחיים. להזדמנות השנייה. לאנשים שעוזרים לנו לקום כשאנחנו נופלים. ולכוח שאנחנו מגלים שקיים בתוכנו כשחשבנו שלא נותר עוד כלום. תודה לכולכם שהייתם חלק מהמסע הזה, היו דמעות, חיבוקים, סיפורים משותפים. אך מעל הכל, הייתה הכרת תודה. הכרת תודה על היותה בחיים, על היותה מוקפת באהבה אמיתית, על ההזדמנות להמשיך ולכתוב את סיפורה בדפים חדשים ונקיים. באותו לילה, לאחר שכולם הלכו והבית חזר לשקט, מיכאל מצא את אמו יושבת בכיסא האהוב בסלון, מביטה מבעד לחלון אל הכוכבים שזרחו בשמי תל אביב. הגורל על מחשבותייך, אמר, מתיישב לצידה. חשבתי על כמה החיים מוזרים. לפני שנה הייתי במקום החשוך ביותר האפשרי,
ללא תקווה, ללא עתיד. ועכשיו אני כאן, מוקפת באהבה, עם בן נוכח באמת, עם חברים אמיתיים, עם חיים ששווה לחיות. אם מישהו היה אומר לי שאפשר למצוא שלווה אחרי כל כך הרבה סבל, לא הייתי מאמינה. אבל מצאנו יחד. חנה הסתובבה להביט בבנה, עיניה בורקבות מדמעות של הכרת תודה, לא של כאב. כן, בני. מצאנו. ואתה יודע מה עוד? לא רק שרדנו, אנחנו חיים. באמת חיים. וזה יותר מניצחון, זו התחלה חדשה, זו לידה מחדש, זו הוכחה שגם אחרי החושך העמוק ביותר, האור עדיין יכול למצוא דרך, ואם ובן נשארו שם, זה לצד זו, בשתיקה נוחה, מביטים בשמיים זרועי הכוכבים, כל אחד מודה בליבו על ההזדמנות השנייה שהחיים נתנו להם, על ההזדמנות לעשות אחרת, להיות נוכח, לאהוב ללא פחד, לחיות ללא השלשלאות הבלתי נראות של העבר המכבידות על כל צעד. אחוזת צהלה, שפעם הייתה במה לסבל קורב, הייתה עכשיו בית אמיתי. מקום שבו אהבה לא הייתה רק מילה, אלא פעולה מתמדת, שבו נוכחות הייתה שווה יותר מכל מתנה חומרית, שבו אמת הייתה חשובה יותר ממראית עין מושלמת. ובשינוי הזה, הן של הבית והן של האנשים שחיו בו, היה הניצחון הגדול ביותר האפשרי. ניצחון האנושיות על האכזריות, האהבה על הפחד, התקווה על הייאוש. 2 חלפו מאז הלילה שבו מיכאל פרץ את דלת המרתף ומצא את אמו במצב העלוב ההוא. 2 שנראו בו זמנית כנצח וכהרף עין. החיים השתנו בדרכים שאיש מהם לא יכול היה לחזות באותם ימים קשים ראשונים של החלמה. חנה התעוררה בבוקר שבת עם השמש חודרת מבעד לחלון חדרה, משופץ ומזמין, כושונה מאותו חדר לך וחשוך שרדף את זיכרונותיה הגרועים ביותר. עדיין היו ימים שבהם הסיוטים הגיעו, שבהם התעוררה עם לב דופק, מדמיינת את עצמה שוב במקום ההוא. אך הם היו פחות ופחות דחופים, וכשהגיעו, היו לה כלים להתמודד איתם, אסטרטגיות שלמדה בטיפול, ובעיקר, היו לה אנשים שאוהבים ותומכים בה. היא קמה לאט, משתמשת במקל ההליכה המיוחד שמיכאל הזמין לה בהתאמה אישית, עם תמיכה ארגונומית ועיצוב אלגנטי. זה כבר לא היה אותו מקל הליכה ישן שליית החביאה, זה היה משהו חדש, משהו שייצג את עצמאותה המחודשת. כן, היא עדיין נזקה לעזרה בכמה דברים, וגופה נשא צלקות קבועות. אך ישיבה לעצמה הרבה מניידותה, הרבה מכוחה, ומעל הכל, היא ישיבה לעצמה את קולה, את יכולתה לבטא את עצמה, לומר לו, להציב גבולות. במטבח, ורדה כבר הכינה את ארוחת הבוקר, מזמזמת שיר מבאר שבע שתמיד העלה חיוך על פניה של חנה. 2 אנשים פיתחו שותפות יפהפייה במהלך אותן 2, חברות שנרקמה באש הסבל המשותף, אך התבססה על הבחירה היומיומית לתמוך זו בזו. בוקר טוב, גברת חנה. ישנה טוב הלילה, שאלה ורדה, מוזגת קפה טרי לספל חרסינה יפה, לא עוד אותם כלי פלסטיק ישנים שליאת נהגה להשתמש בהם. ישנתי טוב, ורדה. חלמתי על יצחק שלי אתמול. זה היה חלום טוב, הוא חייך, אמר שהוא גאה בי. אני חושבת שהוא באמת היה, את יודעת? על ששרדתי, על שמצאתי כוח כשחשבתי שאין לי עוד. בוודאי שהיה, הסכימה ורדה, מתיישבת ליד השולחן עם חנה כפי שעשו כל בוקר. את אחת הנשים החזקות ביותר שאני מכירה. ותאמיני לי, אני מכירה הרבה נשים חזקות מבאר שבע. הן צחקו יחד, אותו סוג של צחוק נוח שבא רק מחברות אמת. מיכאל ירד זמן קצר לאחר מכן, עדיין בפיג'מה, שערו פרוע, כשונה מהמנהל הלבוש ללא דופי שהיה פעם. הוא למד להעריך נוחות על פני מראית עין, מהות על פני סגנון, נוכחות על פני פרודוקטיביות. בוקר טוב, האנשים האהובים עליי, אמר, מנשק את מצחה של אמו ולוקח ספל קפה. איזה ריח נפלא, ורדה. הכנת את עוגת הסולת ההיא? כן, אדון מיכאל. השארתי אותה להתקרר שם. עוד מעט נחתוך חתיכה עם הקפה, הסצנה הפשוטה, היומיומית, הזו הייתה משהו שחנה העריכה מאוד. לא היה מתח באוויר, לא היה פחד, לא היה צורך למדוד כל מילה לפני שמדברים. זו הייתה פשוט משפחה שאוכלת ארוחת בוקר יחד, מדברת על דברים קטנים וגדולים,
חולקת חיים. זה היה יקר ערך מעל לכל מידה. אחרי הקפה, למיכאל הייתה הודעה. אמא, זוכרת שסיפרתי לך על הפרויקט ההוא של החברה? קו המוצרים החדש שמיועד לנגישות והקלה? זוכרת, בני. עבדת על זה כל כך קשה בחודשים האחרונים. אז, זה סוף סוף אושר על ידי הדירקטוריון. אנחנו נשיק קו שלם של טכנולוגיות מסייעות לאנשים עם מוגבלות בניידות. מקלות הליכה חכמים, כיסאות גלגלים עם חיישנים מתקדמים, אפליקציות עזר, הכל מתוכנן לתת יותר עצמאות וכבוד לאנשים כמוך. אמא, חנה רגישה דמעות של גאווה ממלאות את עיניה. מיכאל הפך את החוויה הכואבת שלו למשהו שיכול לעזור לאלפי אנשים אחרים. זו הייתה דרך לתת משמעות לסבל, להפוך טרגדיה אישית להשפעה חברתית חיובית. אני כל כך גאה בך, בני. גם אביך היה. להפוך כאב לתקווה, סבל לפתרון, זה מה שאנשים מיוחדים באמת עושים. למדתי את זה ממך, אמא. את לימדת אותי שאנחנו יכולים לבחור איך להגיב למה שקורה לנו, שהישרדות היא רק הצעד הראשון, אבל לחיות באמת, זה דורש אומץ, בחירה מודעת, עבודה יומיומית. באותו אחר צהריים, הם קיבלו ביקור מיוחד. עיתונאית הכינה כתבה על החלמה מטראומה והתעללות במשפחה, וביקשה לראיין את חנה. בתחילה, חנה היסה. לחשוף את עצמה בפומבי, לחיות מחדש פרטים כואבים, לא נראה כמו משהו שרצתה לעשות. אך לאחר ששוחחה עם המטפל שלה ועם מיכאל, החליטה שאולי הסיפור שלה יוכל לעזור לאנשים אחרים, יוכל לגרום למישהו לזהות סימני התעללות, יוכל לתת למישהו אומץ לדבר. הראיון נערך ברגישות ובכבוד. העיתונאית, אישה בשנות ה-40 לחייה בשם תמר, שאלה שאלות זהירות, ונתנה לחנה מקום לדבר בקצב שלה. גברת חנה, מה היית רוצה שאנשים יבינו מהחוויה שלך? שאלה תמר בשלב מסוים. חנה חשבה לרגע ארוך לפני שענתה. הייתי רוצה שאנשים יבינו שהתעללות יכולה לקרות בכל מקום, אפילו בבתים היפים ביותר, במשפחות שנראות הכי מושלמות. הייתי רוצה שיבינו שקורבנות התעללות אינם חלשים או טיפשים, הם אנשים הכלואים במצבים שנבנו בקפידה כדי לכלוא אותם. והייתי רוצה שידעו שאפשר לשרוד, אפשר להחלים, אבל זה קורה רק כשיש לנו אומץ לדבר וכשיש אנשים שמוכנים להקשיב לנו באמת. ולמישהו שאולי עובר משהו דומה עכשיו, איזה מסר היית משאירה? חנה הביטה ישירות למצלמה, עיניה בהירות ותקיפות. דברו. לא משנה כמה פחד אתם מרגישים, דברו. ספרו למישהו, לכל אדם שמוכן להקשיב. ואם האדם הראשון לא מאמין, ספרו לאחר, ועוד אחד, עד שתמצאו מישהו שיאמין ויעזור. כי מגיע לכם שישמעו אתכם, מגיע לכם להיות מוגנים, מגיע לכם לחיות ללא פחד. ויש אנשים בעולם שרוצים לעזור, שיאמינו בכם, שילחמו לצדכם. אתם רק צריכים למצוא אותם. כשהראיון שודר כמה שבועות לאחר מכן, התגובה הייתה מדהימה. חנה קיבלה מאות מכתבים ומיילים מאנשים ששיתפו את סיפוריהם, הודו לה על אומץ ליבה לדבר, ואמרו שהסיפור שלה נתן להם כוח לעשות את צעדיהם הראשונים לעבר חופש וריפוי. זה היה מכריע ומעצים בו זמנית. מכתב אחד במיוחד נגע עמוקות בליבה של חנה. זה היה מאישה בת 50 בשם מרים, שכתבה שהיא נמצאת במצב דומה של התעללות מצד בן מכור לסמים, ושהסיפור של חנה נתן לה את האומץ סוף סוף לחפש עזרה. בזכות אומץ ליבך לדבר, כתבה מרים, מצאתי את האומץ להציל את חיי שלי. לא רק שרדת, הראית לנו שאפשר לחיות במלואם אחרי הטראומה. תודה שאת קיימת, שנלחמת, שדיברת. חנה קרא את המכתב הזה למיכאל, שניהם בוכים מהתרגשות. אתה יודע, בני, במשך זמן רב תהיתי למה כל זה קרה. למה אני? למה המשפחה שלנו? אבל אולי זה לא על מה, אולי זה על מה אנחנו עושים עם מה שקורה לנו. ואם הכאב שלי יכול להקל על כאבו של אדם אחר, אם הסיפור שלי יכול להציל חיים, אז זה לא היה לשווא. מיכאל חיבק את אמו, חש הכרת תודה עמוקה על כך שהיא בחייו, על חוכמתה, על כוחה, על ליבה הנדיב שגם אחרי כל כך הרבה כאב עדיין יכול היה לחשוב על עזרה לאחרים.
החודשים הבאים הביאו עוד שינויים חיוביים. חנה החלה להתנדב בבית אבות לקשישים פגיעים, חולקת את סיפורה, מציעה תמיכה רגשית, עוזרת בצד המנהלי. היא מצאה בזה משמעות, דרך להחזיר לעולם, להפוך את ניסיונה לעזרה קונקרטית לאחרים. מיכאל השיק רשמית את קו מוצרי הנגישות של החברה שלו, וזו הייתה הצלחה מעבר לציפיות. אך יותר מההצלחה המסחרית, היו אלה סיפורי המשתמשים שנגעו בו. אנשים ששלחו תמונות משתמשים במוצרים, מספרים איך זה שינה את חייהם, מודים על כך שסוף סוף יש להם טכנולוגיה שמתייחסת אליהם בכבוד ובכבוד. זו הייתה הגאולה שמיכאל היה זקוק לה, ההוכחה שהוא יכול להשתמש במעמדו ובמשאביו כדי לעשות טוב אמיתי בעולם. ורדה, מצידה, נרשמה לקורס ערב בסיוד, חלום ישן שמעולם לא הייתה לה הזדמנות להגשים. מיכאל שילם על הקורס והתאים את שעות עבודתה כדי שתוכל ללמוד ללא לחץ. גברת חנה, תמיד חלמתי לעשות יותר, שיהיה לי מקצוע מוכר, התוודתה ורדה יום אחד. ועכשיו, בגיל 52, אני אהיה אחות מוסמכת. אף פעם לא מאוחר להתחיל מחדש. אף פעם, הסכימה חנה, נרגשת. מגיעה לך כל הזדמנות, ורדה. הצלת את חיי, ועכשיו תצילי את חייהם של רבים אחרים. באחר צהריים סתווי, בדיוק 3 שנים לאחר החילוץ, חנה ישבה בגן, עכשיו מלא בפרחים שהיא עצמה עזרה לשתול. המרתף שופץ לחלוטין והפך לחדר משחקים לילדיה של ורדה ולביקורים מזדמנים של ילדים. שום חלל בבית ההוא לא שמר עוד זיכרונות רעים. הכל חודש קיבל משמעות חדשה, השתנה. מיכאל יצא לגן עם 2 כוסות תה והתיישב לצד אמו. הם ישבו שם בשתיקה נוחה במשך כמה דקות, רק נהנים משירת הציפורים ומריח הפרחים. על מה את חושבת, אמא? שאל מיכאל לבסוף. חשבתי על כמה בת מזל אני, ענתה חנה בחיוך. אני יודעת שזה יכול להישמע מוזר לומר את זה אחרי כל מה שעברתי, אבל זו האמת. אני בת מזל ששרדתי. בת מזל שיש לי אותך, בן שאוהב אותי באמת ולמד להפגין את האהבה הזו לא רק בדברים, אלא בנוכחות. בת מזל שיש לי את ורדה וכל כך הרבה אחרים שעזרו לי. ובת מזל שמצאתי בתוכי כוח שלא ידעתי שקיים. מיכאל לקח את ידה של אמו. אני הוא בר המזל שיש לי אותך. על שלא ויתרת, גם כשבטח נראה היה בלתי אפשרי להמשיך. על שנתת לי הזדמנות שנייה להיות הבן שתמיד הגיע לך. על שלימדת אותי מה באמת חשוב בחיים. למדנו יחד, בני. שנינו גדלנו. שנינו השתנינו. ואנחנו טובים יותר בזכות זה, וזו הייתה האמת. מיכאל כבר לא היה המנהל האובססיבי להצלחה ששם את העבודה מעל הכל. הוא מצא איזון, למד שלהיות נוכח שווה יותר מכל קידום או חוזה. חנה כבר לא הייתה האישה המושתקת מפחד, שבולעת את צרכיה כדי לא להפריע. היא מצאה את קולה ולמדה להשתמש בו בתקיפות, אך גם בחמלה. באותו לילה, הייתה להם עוד ארוחת ערב משפחתית. ורדה הביאה את ילדיה, עכשיו בני נוער, שאהבו לשוחח עם חנה על הכל. מיכאל הכין את מנת הדגל של הבית, ריזוטו שלמד להכין בשיעורי הבישול שלו, או תחביב שאימץ כדי להישאר יותר בבית. השולחן היה עמוס באוכל, צחוק, שיחה ערה, אהבה מוחשית. לפני שהחלו לאכול, חנה ביקשה להרים כוסית. מרימה את כוס המיץ הטבעי שלה, אמרה, למשפחה, לאו דווקא בדם, אלא בלב. לאלה שנשארים לצידנו ברגעים החשוכים ביותר וחוגים איתנו ברגעי האור. להזדמנות השנייה שהחיים נתנו לנו. ולבחירה שאנחנו עושים כל יום לחיות במלואם, לאהוב עמוקות, להיות נוכחים באמת. כולם הרימו כוסית, הכוסות נפגשות בצליל הליז, והאושר של אותו רגע היה כל כך אמיתי, כל כך מוחשי, שנראה היה אפשר לגעת בו. מאוחר יותר, כשכולם הלכו והבית היה שקט, חנה ניגשה לחדרה. היא פתחה את מגירת שולחן הלילה שלה, והוציאה מחברת שהחלה לכתוב כמה חודשים קודם לכן. זה היה סיפורה, מסופר במילותיה שלה, לא רק הטראומה אלא כל חייה, השמחות והכאבים, האהבות והאובדנים, הנפילות והלידות מחדש.
היא כתבה לא כדי לפרסם, אף על פי שכמה אורחים כבר הביעו עניין, אלא לעצמה, כדי לאבד, לזכור, להבין. ובעמוד האחרון, באותו לילה, כתבה את המילים שהרגישה שמסכמות את כל מסעה. למדתי שלהיות אנושי זה להיות פגיע, ושפגיעות אינה חולשה. למדתי שלבקש עזרה אינו כישלון, זו גבורה. למדתי שאהבת אמת באה לידי ביטוי לא במחוות גדולות, אלא בנוכחות מתמדת בדברים הקטנים. למדתי שאנחנו יכולים לשרוד דברים שחשבנו שאי אפשר לשאת. ולמדתי שאחרי הלילה החשוך ביותר, אם יש לנו אומץ להמשיך לנשום, להמשיך לנסות, להמשיך לקוות, השחר תמיד עולה. תמיד. וכשהוא עולה, האור מתוק עוד יותר כי הכרנו את עומק החושך. אני אסירת תודה על כל יום. אני אסירת תודה על כל אדם שעזר לי להגיע לכאן. ואני אסירת תודה שמצאתי את האישה החזקה שתמיד הייתה בתוכי, רק חיכתה להתגלות. החיים מתחילים מחדש כשאנחנו בוחרים להתחיל מחדש. ואני בחרתי לחיות, היא סגרה את המחברת בזהירות והחזירה אותה למגירה. היא הביטה בעצמה במראה וראתה לא קורבן, אלא שורדת, לוחמת, אישה שהתמודדה עם הגינום ויצאה חזקה יותר, חכמה יותר, שלמה יותר. הצלקת על מצחה עדיין הייתה שם, קו דק אך נראה לעין. לפעמים אנשים שאלו עליה, וחנה כבר לא חשה בושה או צורך להסתיר. זו מזכרת, אמרה בפשטות, מתקופה קשה שהתגברתי עליה. כל צלקת מספרת סיפור של הישרדות. באותו לילה, חנה ישנה שינה עמוקה, ללא סיוטים, עטופה בוודאות שהיא בטוחה, אהובה, מוערכת. וכשהתעוררה בבוקר המחרת עם השמש זורחת מבעד לחלון, זה היה עם חיוך על פניה והכרת תודה בליבה. אחוזת צהלה, שפעם הייתה כלא, הייתה עכשיו מקלט. הבית שהיה עד לסבל כה רב עכשיו גד השאהבה. הקירות ששמרו סודות אפלים עכשיו הידדו צחוק ושיחות חיבה. הכל השתנה כי האנשים בתוכו בחרו בשינוי, בחרו בריפוי, בחרו באהבה על פני פחד. ואם מישהו היה עובר ברחוב האלגנטי, ההוא בצהלה ומביט באחוזה הלבנה עם גני הפורחים, הוא היה רואה רק עוד בית יפה בשכונת יוקרה. הוא לא היה יודע על סיפור הגאולה שקירותיו שמרו, על מסע האימה לניצחון שהתרחש שם. אך אולי זה היה הולם. כי הניצחונות הגדולים ביותר, השינויים המשמעותיים ביותר, מתרחשים לעתים קרובות בשקט, הרחק מעיניים ציבוריות, בליבם של אנשים שבוחרים לקום פעם נוספת, שבוחרים להאמין שמחר יכול להיות טוב יותר מאתמול, שבוחרים לחיות במלואם למרות ובזכות כל מה שעברו. חנה עשתה את הבחירה הזו. מיכאל עשה את הבחירה הזו. ויחד, בעזרת אנשים טובים כמו ורדה, הם הוכיחו שאפשר להיוולד מחדש מהאפר, שאהבת אמת יכולה לרפא אפילו את הפצעים העמוקים ביותר, שהתקווה, עדינה ככל שתראה לפעמים, לעולם אינה מתה לחלוטין כל עוד יש מישהו שמוכן להחזיק בה. וכך, תחת שמי תל אביב זרועי הכוכבים, באחוזה שהפכה מכלא לבית, משפחה שגם השתנתה ישנה בשלווה, בידיעה שניצחו לא כי הרוע מעולם לא נגע בהם, אלא כי כשנגע, הם סרבו לתת לא להגדי את מי שהם. הם בחרו, במקום זאת, לתת לאהבה, לאומץ ולחוסן להגדיר את עתידם. והעתיד הזה, שנבנה על חורבות העבר אך תמיד מביט קדימה, זרח בהבטחה לימים טובים יותר, בוודאות שיחד יוכלו להתמודד עם כל דבר, ובחוכמה העיקרה של החיות במלואם, לאהוב עמוקות, ולהיות נוכחים באמת הם האוצרות היחידים שבאמת חשובים בסופו של דבר. סיפורם של חנה ומיכאל היה סיפור של הישרדות. כן, אך יותר מזה, הוא היה סיפור של התחלה חדשה, של שינוי, של אהבה שעומדת בשערות העזות ביותר ויוצאת חזקה מאי פעם. זה היה סיפור שראוי שיסופר, לא כדי להדיר את הסבל, אלא כדי לחגוג את היכולת האנושית לרפא, לסלוח, לצמוח, לחיות שוב. ובעוד הלילה כיסה את תל אביב במטה הכוכבים שלו. בתוך האחוזה ההיא בצהלה, 3 אנשים ישנו את שנתם העמוקה של אלה שיודעים שהם בדיוק איפה שהם צריכים להיות, עושים בדיוק את מה שהם צריכים לעשות, אוהבים ונאהבים בצורה האמיתית ביותר אפשרית. וזה, בסופו של דבר, היה כל מה שבאמת חשוב. סוף הסיפור, מאזינים יקרים, אנו מקווים שסיפורם של חנה, מיכאל וורדה נגע עמוקות בלבכם. אם התרגשתם מהמסע הזה של כאב והתגברות, של חושך ואור, תנו לנו לייק,
הירשמו לערוץ וספרו לנו בתגובות מה הכי נגע בכם. כל יום, אנו מביאים סיפורים עזים כמו זה, שחושפים את הצד העמוק ביותר של הנפש האנושית, שמזכירים לנו את הכוח שקיים בתוך כל אחד מאיתנו גם ברגעים הקשים ביותר. אנו מחכים לכם בפרק הבא, עם עוד סיפור שיטלטל את רגשותיכם ויגרום לכם להרהר בחיים.